טוב, אחד החששות הגדולים של רוכשי הדירות הוא ממצב שבו בנק עלול לסרב להעניק להם משכנתה, אבל לעתים הבנק יכול לסרב לא בגלל מצב פיננסי, לפעמים פשוט הנכס עצמו מהווה גורם לסירוב. שלום לאושר מורדי, בעלי ייעוץ OM משכנתאות, לילה טוב. לילה טוב, שלום וברכה שני. טוב, אז בוא נדבר על המקרים האלו באמת שהבנק מסרב לתת משכנתה, אבל לא בגלל המצב הכלכלי. אז ככה, צריך להבין, לפני שבנק בכלל נותן משכנתה, או כל גוף אחר, חוץ בנקאי או מימוני אחר נותן משכנתה, הוא מסתכל על שני פרמטרים עיקריים. האחד הוא קודם כל הלקוח, זאת אומרת, מה ה-BDI שלו, מה ההכנסות שלו, אם יש לו ותק בעבודה וכן הלאה, והצד השני זה הנכס אותו הבנק ממשכן. הבנק רוצה לראות שאותו נכס שהוא ממשכן הוא יהיה בר מימוש, במקרה שחס וחלילה אותו זוג או אותו לקוח שרוכש את הדירה ולוקח מאיתם את המשכנתה, שאם במידה הוא לא יחזיר, הבנק יכול לממש את הנכס, זאת אומרת למכור את הנכס, ועם הכספי המחירה של הנכס, הבנק יוכל להחזיר את כספי ההלוואה שלו. וברגע שיש לנו נכס כזה בעייתי, עם חריגות בנייה, עם נכס שיש לו, נכס זה מה שנקרא מבנים מסוכנים, וללא טופס 4, פה מתחילה הבעיה, וצריך לשים לזה דגש מיוחד לפני לקיחת המשכנתה. כן, השאלה היא, אתה יודע, אם יש פתרונות במקרים האלו. אז ככה, פתרונות יש הרבה ואני אסביר. בעולם המשכנתאות אני דוגל בכלל בשיטה כזאת שכל לקוח שנכנס אליי למשרד, אין מציאות כזאת שלא יהיה לו פתרון. זאת אומרת, למה? כי משכנתה, נכון, זה שחור לבן, אבל יש את השטח האפור שאנחנו צריכים לתת אותו ולהדגיש ולשים לב, או יותר נכון, לתת לבנק, לשים לב לפרטים שהם פחות רואים. הם רואים אקסל, הם רואים שחור לבן, אנחנו צריכים להראות להם איפה הם לא ראו. לדוגמה, נכס שהוא מבנה מסוכן. היום, הנכסים שמבנה מסוכן, אחר מה שקרה בחולון לפני שנה וחצי בערך, ששם כל הבניין קרס, כן. בדיוק, העיריות נהיו יותר זהירות, ועל כל דבר קטן מוציאים מבנה מסוכן. לדוגמה, איזשהו ברזל מזוין, או איזשהו טיח שמתחיל ליפול, כבר זהו הבניין הוא מבנה מסוכן. ואז צריך לבוא ולהראות פה, וזה בדיוק גם הקשרים האישיים שלנו מול הבנק, לדבר עם המחלקה המשפטית והחתמים והמאשרים, או כל דרג בכיר אחר, בואו, נכון, יש פה מבנה מסוכן, אבל אתם צריכים לראות למה זה כתוב מבנה מסוכן, למה אין טופס 4 לדוגמה. אין טופס 4 בגלל שלא עברו מחשמל זמני לקבע, או בגלל כל מיני סיבות טכניות אחרות, וברגע שהם באים ומסבירים את זה לבנק, ומדברים עם המחלקה המשפטית ועם כל גורם מאשר אחר בבנק, ובאים ומראים לו שנכון, אתם בדרך כלל לא מאשרים את זה רגולטורית, אי אפשר, מדובר פה גם בסוף, עם אנשים, מדובר פה, זאת אומרת, בלב של אנשים, אני אוהב להביא את הלב של הלקוחות לתוך שולחן העסקי, זאת אומרת, נכון שבמקרה והם לא ישלמו, יהיה קשה לממש, אבל אתה בא ומסביר, יש פה לקוחות, אנשים טובים, יש פה בסופו של דבר, החיים שלהם נטולים בגלל המשכנתה. אם לא תיתנו להם משכנתה, הם יהיו בהפרות חוזה של מינימום לפחות 400,000 שקל. זהו, אבל בוא נדבר באמת על העניין של הפרת חוזה במקרה כזה, כי הרי בסוף, כשחותמים על חוזה, אז מתנים אותו בקבלת משכנתה, ואם לא יהיו בעיות, אז אם יש בעיות וזה לא באשמת הקונה, אז איפה פה בעצם הבעיה? אז קודם כל את צודקת, אבל יש לפעמים עורכי דין שהם לא שמים לב לזה בחוזה, והם לא מדגישים את זה. אם אתה לא מקבל משכנתה, אותי בתור מוכר, לא מעניין, אתה תשיג לי את המשכנתה, ותאמיני לי שזה קורה המון, ונתקלתי בעוד המון מקרים של לקוחות אחרי שהם חתמו כבר חוזה, הגיעו אליי אחרי שהבנק לא מאשר להם, בגלל שהנכס ללא טופס 4 או מוגדר כמבנה מסוכן, ואז מתחיל פה המרוץ נגד הזמן להוציא להם אישור. אגב, מה, אדם שרוצה לרכוש נכס, לא בודק אם יש טופס 4, זה נראה לי כמו א' ב'. כולנו יודעים שבסופו של דבר, בן אדם שהוא בא לקנות דירה, אז לפעמים הוא עושה את הטעויות, או יותר נכון, טעויות קריטיות, עוד בכלל לפני שהוא חותם את החוזה, זאת אומרת, הוא בא לחתום חוזה, הוא לא עושה את הבדיקות שלו, אם הבנק ייתן לו משכנתה, אם לנכס הזה ייתנו משכנתה, שאני מייצג לקוח מול הבנק, השני דברים הראשונים שאני בודק, זה אם ייתנו לו בתור לקוח משכנתה, ואם על הנכס שהוא קונה, ייתנו לו משכנתה. ברגע שעושים את כל הבדיקות האלה לפני כן, באים בראש שקט, אני יכול לישון בשקט בלילה, הלקוח שלי יכול לישון בשקט בלילה, וזה בסופו של דבר המטרה הכוללת. חשוב, אושר, תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה שני, לילה טוב.